קורים מקרים שאתה רוצה וזה לא באותו רגע מתממש עבורך. אבל אני אגיד לך את מה שאני אומר ללקוחות שלי. אנחנו ביחד, שים לב, זו דרך ארוכה. אם תקשיב לכל מה שאני אומר לך ונלך יד ביד, אז אנחנו נצליח בסוף. מתי יהיה הסוף? אני לא יודע. אני יכול להבטיח שאני פה עד הסוף. אין אחד שלא הלך עד הסוף ולא קיבל את מה שהוא רצה. כשאתה מדבר איתי על שיוורון, זה לא חולשה לבכות. להגיד לך לא קרו מקרים שבכיתי? איך בני אדם יכולים לבצע דבר כזה? הטרדות מיניות בילדים זה קו אדום אצלי. זה תיקים המוח שלי, אני לא עורך דין פלילי, כן? אני מדבר רק במסגרת התא המשפחתי. אני לא יכול להכיל את זה, זה גורם לי לטירוף, אני בבהרה מבפנים, וזה גורם לי להתפרק בבכי לפעמים. להגיד לך שהבכי הזה הוא גורם לי לא להיות טוב יותר, או שהוא שובר אותי לקראת הטיפול המקצועי, לא, הוא רק מניע אותי, הוא מתדלק אותי עוד יותר. והדלק הזה מניע אותי לכל דבר אחר בתיקים. הדלק הזה של אותו ילד קטן שישב בבית, שההורים שלו התגרשו, שהוא ראה את כל מה שקורה, זה הדלק שלי. זה הייעוד שלי. יש לי אבא נכה 100%. יש לי אמא ואבא שהתגרשו כל אחד פעמיים. טיפלתי כמעט בכל תיק ובכל ורסיה אפשרית. והרבה מזה מתוך ניסיון אישי. ולכן זה בוער בי, יקירי.